אני יודע שזה תמיד יצא דמות של בן אדם, אבל אני לא יודע מה זה יהיה בסוף. הדמויות שאני מצייר הן דמויות, הן פרי דמיון, ולכן אני לא, אני כל הזמן מחפש אותם. ואתה מנסה. אתה בודק את זה, ואתה בודק את זה, וזה פתאום מתגלגל לשם, והולך אחורה. עד שפתאום משהו מופיע, ופתאום נוצרת איזושהי שבריריות, או איזושהי עוצמה, או איזושהי חולשה. לפעמים כתם אחד לא נותן לך מנוח, וזה פתאום לתקופה מסוימת הופך להיות הדבר הכי חשוב שקורה לך בחיים. ואז אתה בא מחר ועוד מוחק את זה, ושם איזה כתם אחר שנראה לך יותר טוב, ורק אתה מבין למה הוא יותר טוב. ואז קוראים לך דברים מעניינים שאתה לא יכול להמציא. יש משהו בלתי מתפשר בבית ספר בסיס. עבודה מעשית. לדעת להרבב צבעים, לדעת לעבוד עם חומרים, אם זה פיסול, יציקות, טכניקה. אתה רואה שציור הוא גם כזה וגם כזה וגם כזה. ואז לרגע זה ניצר. והסיבה יכולה להיות תנועה בטעות של מכחול. תיק. ואז אתה צריך לשחרר.